שבת שלום לכולם, אנחנו בפרשת בעלותך, ובפרשה שלנו יש דבר מאוד מאוד מיוחד שקשור למסעות שלנו בחיים. כל אחד בחיים עובר הרבה מסעות, הרבה שינויים, אדם משנה מיקום עבודה, מגורים, יש סטטוס שונה, פתאום נהיה נשוי, ילדים, ולא תמיד קל לנפש שלנו השינויים האלה. עד שמתרגלת לזה מקום, פתאום לשנות את האווירה. והתורה בעצם מחנכת אותנו למשהו מאוד מאוד גדול, שקוראים לו גמישות פנימית. אני חייב להגיד מהחוויה האישית שלי מהחודש האחרון, מהאירוע של הפציעה, שברוך השם אהרון בן סרנדל הולך ומשתפר ככה מיום ליום, בסבלנות גדולה ובהשקעה גדולה. שהקדוש ברוך הוא, כידוע ולצערנו הרבה חווים את זה בתקופה האחרונה, פתאום יכול להפוך את הקערה על פיה ולשנות לבן אדם או את המסלול חיים שלו, או לשנות לבן אדם את היום יום שלו, את השגרה שלו. פתאום הוא תכנן איזה משהו והוא צריך לשנות את כל התוכניות, סדרי עדיפויות משתנים, ובעצם פה יש את הצומת הגדולה שאדם נבחן בה. כי אם אנחנו בעצם נהיים בסוג של נוקשות, אנחנו מתעקשים להיות בציור הקודם שלנו ולרצות אותו, ואז אנחנו כל הזמן מתייסרים למה אנחנו לא בסדר הנכון שלנו והרגיל שלנו, ואז כל הזמן מתוסכלים ומוחזבים. אז כמובן זה לא מוביל לשום מקום חוץ מתסכול וייאוש. אבל אם אנחנו בעצם באים ואומרים, רגע, אני לא משרת את האזור נוחות שלי, אני לא עבד של הציורים שלי בראש, אני משרת את הטוב, את הקדוש ברוך הוא, את הקדושה, את הטוב האינסופי. זה כמו חייל שעכשיו יתלונן כל הזמן שישימו אותו במוצב הזה או במוצב הזה. לא, הוא יודע שאם עכשיו צריך אותו פה, אז הנני, אז אני פה, אם צריך אותי פה, אז אני פה. אם צריך אותי מחר, מחרתיים, עוד שנה, זה סוג של בעצם ביטול, ואני משרת את הטוב. ואז במילא אני שמח על השירות שלי. ברגע שבן אדם נכנס לתודעה שאני משרת את הטוב, לא דווקא את הנוח, אז במילא נהיה איזו גמישות פנימית להגיד, אוקיי, בורא עולם, אתה רוצה אותי פה, אז פה אני אעשה את הכי טוב. אתה רוצה אותי פה אני אעשה הכי טוב. ובמדבר הקדוש ברוך הוא בעצם מכין אותנו לדבר הזה, שהוא כל השנים במדבר היו 42 מסעות. היה כתוב בפרשה שהיה פעם אחת שהיה יכול להיות יום אחד, והם הקימו את המשכן ופרקו אותו, ויש כאלה אחרי שנה, ואחרי שנתיים, ואחרי חודשיים, ואחרי כמה שעות, ובעצם היו צריכים גמישות להגיד, אוקיי, הנני, השם, אתה רוצה אותנו פה, אנחנו פה. אתה רוצה אותנו לקפל את הדברים וללכת, אנחנו הולכים. והקדוש ברוך הוא הרגיל אותנו במדבר לגמישות הזאת, בעצם לדעת שאנחנו עובדים אותו ולא עובדים את עצמנו. וזה דבר מאוד מאוד גדול שגורם לבן אדם יותר נחת ואושר, לדעת שאני משרת את הטוב, וזו הזכות שלי, ואני לא נתקע כל הזמן על הציורים שלי, שכל הזמן גורם לי להתעקע ולהתייסר, שזה לא הולך כמו שאני רציתי. אז שנזכה לעבוד את השם בשמחה, שנזכה לגמישות, שנזכה תמיד לשרת את הטוב ולבשורות טובות לכל עם ישראל. שבת שלום.